מי באמת חינך את הילדים שלנו בשש השנים האחרונות? אנחנו, ההורים, מתוך כל ימי הלימוד שהיו במערכת, חלק מאוד מאוד קטן, הילדים באמת למדו בתוך מערכת החינוך. זאת אומרת, היו לנו סגרים עם הקורונה, היו לנו מלחמות, היו לנו התקפות, היו לנו שביתות של מערכת החינוך. בסופו של דבר, החינוך של הילדים נפל עלינו, ההורים. לכן, מה שבעצם אנחנו צריכים לעשות, זה לא לחכות למשבר הבא, לא לחכות לסגר הבא, לא לחכות לקטסטרופה הבאה. הורים שרוצים לקחת את החינוך של הילדים שלהם בידיים ולשים את הילד במרכז, מוזמנים לשמוע על החינוך הביתי, ללמוד מהסרטונים שלי איך לעבור בפשטות ובקלות על פי חוק. לכל הורה בישראל יש את הזכות להעביר את הילד שלו לחינוך ביתי. מי שרוצה ללמוד מהסרטונים שלי, מוזמן. מי שרוצה ללמוד ממני, מוזמן ליצור איתי קשר. יש כמה גישות בתוך החינוך הביתי. יש גישה שהולכת על פי תוכנית הלימוד של מערכת החינוך, יש גישה שמאמצת בכלל את השיטה האנתרופוסופית בתוך הבית, יש גישה שלוקחת את החינוך המונטסורי, ויש גישה שהיא לא רשמית, היא לא מדוברת הרבה בקול, והיא נקראת אנסקולינג. מה זה אנסקולינג? זה כאילו בלי שיטה. יש הרבה מאוד ביקורת על השיטה הזאת, אבל אני חושבת שזו שיטה שכל מי שהיום בוגר החינוך הביתי, הם בעצם בוגר השיטה הזאת. למה? כי בעצם הלמידה היא תהליך טבעי. ילד שמתפתח נכון, מתפתח בלי איזה שהן בעיות, יש לו סקרנות טבעית. והאנסקולינג בעצם בונה על הסקרנות הטבעית הזאת. היא אומרת עכשיו הילד רוצה קטיף, אנחנו נלך לקטיף. אנחנו נוציא מהקטיף הזה את כל מה שאנחנו יכולים. עכשיו הילד רוצה ללכת לרכיבה, אנחנו נלך לרכיבה. אין פה לימוד שיטתי, אין פה חוברת למידה, אין פה הספק, אין פה שיטת לימוד מוכרת. הכל בא מתוך איזושהי סקרנות אישית. מה שצריך לזכור שמשרד החינוך בזמן האחרון, כחלק מהביקורת ומהאישורים לשנים הבאות, הוא דורש לראות תוצרי לימוד. תוצרי לימוד הם בעצם יכולים להיות הרבה מאוד דברים. יכולים להיות סרטונים שילד הפיק, יכולים להיות אפייה, יכולים להיות אפילו כתיבה בכל מיני אמצעים, עבודה על מחשב. גם פה יכול להיכנס האנסקולינג, אבל אני כאן רוצה להגיד שזה הוכיח את עצמו.